שלום. מי שיכול להבין איך ייתכן שאחרי הפיצוץ הנורא שהיה בבירות, כשכולו חוסר אחריות אחד גדול, עוד לא הוקמה עבודת חקירה בינלאומית. כמו שלא הוקמה עבודת חקירה בינלאומית על מה שקרה בסוריה, כשהפגיזו שם אנשים בגז, באמצעים כימיים. ואילו כשהתקיפו אותנו מרצועת עזה וישראל הגיבה, אז קמה ועדת גולדסטון ודוח בינלאומי וגינויים בינלאומיים באום ורצף, ככה מקום המדינה ועד היום. איך זה קורה דבר כזה? אז התשובה כתובה בשירת הים. כולנו זוכרים שכתוב בשירת הים, אז נבלו אלופי אדום, אליהם מואב וחזי מורד, נעמוגו כל יושבי כנען. על מה זה קרה? אנחנו בדרך כלל חושבים, זה על שירת הים, שנקרא ים סוף, אבל זה ממש לא כך. כי הפסוקים האלה כתובים לא בעקבות קריאת ים סוף, אלא בעקבות התובנה שבאה בעקבות קריאת ים סוף. נחית בחסדך, המזו גאלת, נעלת בעוזך על נווה קודשך. כשהם מבינים שיציאת מצרים וקריאת ים סוף היא בדרך לארץ ישראל, היא בדרך להקים את בית המקדש, אז הם פתאום, אז נבלו אלופי אדום, אליהם מואב וחזי מורד. לכן גם העמים שמוזכרים אלה העמים שנמצאים במסלול, אדום, עמון, מואב, כי הם יודעים שההגעה של עם ישראל לארץ ישראל היא תופעה שיש לה משמעות עולמית שגם משנה אותם. הם לא יכלו להמשיך עם העבודה זרה, עם גילוי עריות, עם השפיכות דמים, כי השליחות של עם ישראל בארץ ישראל זה להביא ברכה לעולם כולו ונברכו בך כל משפחות האדמה, זה בסוף נוגע גם בהם. אז זה מה שמוציא אותם מדעתם. וזה מה שגורם להם להתנגד ולהיבהל ולנסות גם להתנגד, כמו שאנחנו רואים במו עינינו. אנחנו פה 72 שנה, זה פשוט לא יאומן. מספר ההחלטות באום נגד ישראל הוא בערך שווה למספר ההחלטות באום נגד כל העולם כולו. כשאנחנו יודעים בעצמנו שאנחנו לא כל כך רעים, ודאי לא יותר מהסורים ולא מהחיזבאללה והחמאס, שזרוקים אנשים מהגגות, שגורים אנשים בג'יפים ברחובות. אבל צריך לומר את זה לטובה. זה אומר שיש לנו תפקיד עולמי, ואנחנו בדרך אליו, ואנחנו יודעים שהוא יקרה. כן, יתגדל ויתקדש שמי רבה, לעלם ולעלמי עולמיה, מתי? בזמן שיצמח פה כנראה ויקרב משיחה, ואנחנו כבר מתקרבים. ויהי רצון שנזכה לראות גאולה שלמה עין בעין במהרה בימינו אמן.